גלינה להופיע. היא נראית כמו רבקה זוהר היום, אחרי שהיא גילתה בדרך אל הכפר את הסניף של דומינוס. וזה נאמר, רומניה, רומניה, רומניה. היי, כמה שאכלנו בכיפור. ימין את נפשותינו. אז קבלו לבמה את קיארה. נכון, מחיאות כפיים, ואתה יכול ללחוץ על המשולש. זה עושה דופליי. חצי דירה זכורה חי מכל מה שבא לים אוכל מקופסאות עם האמרה תיקח עוד, תיקח עוד אבל אתה לא יכול עוד לקחת איך אנשים יפים על בניינים נראים לך גדולים מהחיים נצח צעירים תמיד מאושרים ידי ימית אז מהעיר ותהיה מלך מלך הלילה רוח בבנים כמה טוב לך נובמבר, עננים עננים בעיניי